טוב לכם, איזה כיף להיות כאן איתכם ולחקור ביומיים הקרובים אסטרטגיות לחיים בריאים, מאושרים ומצליחים יותר. בוא אני אגיד לכם, אסטרטגיות לחיים תמיד צריך. בריאות, עושר והצלחה, אלה הם דברים שכולנו מייחלים לעצמנו. הגנים שלנו, התזונה שלנו והבחירות שלנו. שיימינג היום זו תופעה בינלאומית. מי מחליטה מה הוא יאכל? תזונה שהיא בריאה, שהיא טבעית לגוף, שהיא גורמת לנו להרגיש טוב. מחבל שבסופו של דבר חדר אל היישוב, נכנס אלינו הביתה עם הרובה שלו. אנחנו צריכים למצוא את נקודת האור ולהפוך אותה למשהו ייחודי שאולי אין לאחרים. חמש, שש, שבע, שמונה. חברים, קבוצה מזעזעת, תנו לעצמכם כפיים. כל המחקרים על עושר מראים שעובדי חינוך הם כמעט תמיד בתוך הטופ 5 של האנשים המאושרים יותר. זה מדהים. אין סיבה בעולם לתת לילד טלפון בבעלותו לפני כיתה ו'. אתם בונים לנו את הבסיס. אמיתיות. תבואו מי שאתם, בלי כל הפוזות. מלמדים אותנו, מחנכים אותנו של אל תציב גבוה מדי כדי שלא תתאכזב. נכון? זה הפוך לגמרי.